סעיף ב', חז"ל ענו על השאלה למי יש עדיפות בקבלת הלוואה כך. עניי עירך קודמים. יש לפתוח ספר דברים. קראו דברים ט"ו 7. על אילו מילים בפסוק זה אפשר לבסס כלל זה של חז"ל? נמקו. כלל זה. איזה כלל? מילת רמז שצריך לשים לב אליה. איזה כלל? שעניי עירך קודמים. כלומר, כאשר יש סדר עדיפויות בנתינת הלוואה, יש להעדיף את עניי עירך על פני עניי עיר אחרת לדוגמה, או עמים אחרים וכיוצא בזה. אז אם כן, על מה בדברים ט"ו 7 הכלל הזה של חז"ל מבוסס? בדברים ט"ו 7 נאמר, תהיה בך אביון מאחד אחיך, באחד שעריך, בארצך, אשר השם אלוהיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון. הביסוס מהכתוב, תהיה בך אביון מאחד אחיך, באחד שעריך. מכאן שהלווה הוא ישראלי מבני עירך, באחד שעריך.